קראתי בעיתון, בקרה בעיתון, שהמחירים ירדו, ירדו, ולא יהיה ביטול, ולא יהיה ביטול. אני נשבע באלוהים, אז למה המחירים קופצים כמו משוגעים? כי עובדים עלינו, עובדים עלינו. ולמה מספרים? מה מספרים? מה מספרים? שעוני לא יהיה, ולא יהיו עוד פערים, ואנשים בזיל הזול יוכלו לקנות דירות, ושהצדק בו ישלוט עד סוף כל הדורות. עובדים עלינו, עובדים בחורף, בקיץ, בצהריים. עובדים עלינו ישר בעיניים, עובדים עלינו בפנים, ואנחנו לא לומדים, לא לומדים, כן לא לומדים, כן לא לומדים, לא לומדים. שמעתי חדשות, ומה ישן החדשות, שדף חדש נפתח ולא יהיו עוד פרשות. אמרו בחדשות, כן בחיי כל הקדושים, אז איך תסביר את זה שכל יום פה עפים ראשים? עובדים עלינו, עובדים עלינו. ולמה הם אומרים שזה נורא כדאי לחזור, שמסע הכנסה מבטיח לא לבוא לשום, ופיחות אם לא יסחלו בקצב רצחני, ושהרמטכ"ל הרמטכ"ל. מה? תימני. יהיה. שמחתם אותי. מתי? מתי? כשהרמטכ"ל התימני יהיה ממוצא אשכנזי. יענו, גם כן בעניין התימניות של הרמטכ"ליות עבדו עלינו. בחורף, בקיץ, בצהריים, עובדים עלינו ישר בעיניים, עובדים עלינו בפנים, ואנחנו לא לומדים. הבחירות הם מבטיחים ומבטיחים שיעשו מהמדינה גן עדן של פרחים, ומי שרק ירצה מיד יהיה לו טלפון, גם עם אביו שמו סילבר בוי ושם אמו חלפון. עובדים עלינו, עובדים עלינו, עובדים עלינו. חברים, חברות, אנחנו נבנה שיכונים, כביש, רוצים כביש, אנחנו נפריח יונים, חשמל, רוצים חשמל, מים, אנחנו נייבא עולים, לחם, לחם, פיצה, פיצה, ואנחנו נייצא יורדים. חברים, אני מבטיח לכם, פועל לכל מכונית. מה? מכונית לכל פועל. טוסטוס, טוסטוס, טוסטוס. ובן זכר לכל מוהל. שמעתם את החזאי? לא, מה אמר שוב החזאי? שמזג האוויר יהיה יפה כמו חודש מאי, ולא יהיו יותר סופות, ולא יהיה שרב. אז למה הימים נראים כמו תשעה באב? עובדים עלינו, עובדים עלינו. זה לא נכון שבמדינה יש חוסר עבודה, תראו איך שעובדים עלינו כבר לפי שיטה. אז בואו ונרים כוסית בשיר וכל תודה, כי אנו עם אשר נולד לחיות מעבודה. עובדים עלינו, עובדים בחורף, בקיץ, בצהריים, עובדים עלינו ישר בעיניים, עובדים עלינו בפנים, ואנחנו לא לומדים, לא לומדים. בחורף, בקיץ,
ישר בעיניים, עובדים עלינו בפנים, ואנחנו לא לומדים.